הורים יקרים, הילדים שלנו חוזרים עוד חודש ללימודים. הם מוכנים? הם תרגלו משהו? לא בא לנו שהפערים יישארו אותם פערים. לא בא לנו שהקשיים יישארו אותם קשיים, נכון? ההמלצה שלי באמת, גם בתור מורה וגם בתור אימא, לקחת נושא אחד, קטן, לא משהו מעיק, ואיתו לחזור עליו. למשל, אני עם הילדים שלי, חזרנו על האותיות באנגלית, על הצלילים, על קריאה, אפילו התייעצתי עם מורה לאנגלית, פניתי אליה, הסברתי לה מה אני רוצה, שתמקד אותי באמת בצורה הכי ברורה וספציפית, וממש לא להתפזר. אז באמת אני חושבת שאנחנו כהורים לא רוצים שהילדים שלנו יחזרו עם פערים, או שהם יישארו עם אותם פערים. אנחנו רוצים בעצם לעזור להם, אבל בצורה נורא ספציפית, ובאמת לא למרוח את זה.